בראש תור המפגינות שמובילות את המחאה בבלרוס צועדת אישה אחת, דמות לא ממש צפויה. אתה נש גורר! אתה נש גורר! יותר משלושה עשורים נינה בהינסקיה, בת 73, מסתובבת עם הדגל האסור, הדגל האדום לבן שמזוהה עם האופוזיציה. בחורף, בקיץ, הסבתא של המחאה תמיד שם עם הדגל. И сказала им, ну что ж, вы взломали мою изручную воду, которая складалась 4 раза. נינה כבר הפכה לסמל, סמל להתנגדות לשלטון ולכוח רצון, סמל שמעורר עכשיו השראה בהמוני הצעירים הבלרוסים שיוצאים לרחובות בלי פחד ודורשים שינוי. גירוי נשו ורימיני, ברעיון מיוחד היא אומרת לנו שהתגובות ברחוב מצחיקות אותה, היא לא מרגישה מיוחדת. אני לא חושב סיבה. Я им кажу, я не героиня, я звучайный человек, який не хоче. בעבר נעצרה לפחות פעמיים, פעם אחת כשקראה לשחרור אסירים פוליטיים, פעם אחרת כשהפגינה נגד הריסה של אנדרטה לזכר קורבנות המשטר הסטליניסטי. וזה לא הכל. לפני כשבוע ניסתה להקות שוטר שלקח ממנה את סימן הזיהוי שלה, את הדגל. גם זו אגב לא הפעם הראשונה. האם עימות פיזי עם אנשי החוק הוא מעשה ראוי? מבחינתה התשובה ברורה. זה סופרציו. שגו את השטוש, יא פסטה, מי רבויץ, חוצ'ו זברת מורץ, יש ניבודו כזאת עם הודיעקו, זה בירי. יוס הוא קושנובה צ'לוויך הסווי גונר. מאיפה הכוח, אני שואל אותה. כל כך הרבה שנים, אחרים כבר היו מתייאשים. נינה מספרת שהכל מתחיל במשפחה. בבוליה זה עושה דמי כזלה, לודי רוניה. וכשהיא רואה את לוקשנקו צובר יחוש על חשבון העם לדבריה, ואת המעצרים השרירותיים של המפגינים, זה מוציא אותה מדעתה ומזכיר לימים שחשבה שחלפו מזמן. ואתה הוא שנאציזם סבוקו סטלינסקי חטי אולדי, ועוד נאציזם, פאשיזם, תראה בפריפינית. נינה מספרת שפעם תהתה אם אנשים יעבירו את כל חייהם תחת הדיקטטורה הפשיסטית הזו. זה ציטוט שלה. אבל עכשיו, כשמאות אלפים שוטפים את הרחובות, היא בטוחה שהממשלה תעזוב. הבעיה היא שהכדור לא נמצא בידיים שלה, וגם לא בדיוק בידיהם של המפגינים האחרים. בו פוטין פשיסט, עם אינשי דרג'אוי, נקים שינם, נפלנה. פלינן נאם פמוץ, צ'ים. אוסטרויץ אבסטרוקציו. נהיה... גם לבד, ניס בלרוסיו, ניס רוסיה. כן, טוב, תרחיש כזה נראה רחוק מאוד בשלב הנוכחי. גם לא ברור אם ההמונים ברחובות יצליחו לשנות את פניה של בלרוס. מה שבטוח הוא שנינה בהינסקיה תהיה שם עד הסוף, של לוקשנקו או שלה. סבתא אחת נגד כל העולם. נודה לבוריס סוחודרוב על הסיוע בהכנת הכתבה הזאת.